במתן תורה כתוב, וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים, את כל השופר, רואים את הקולות ואת הלפידים, את כל השופר. רואים את הקולות, זה צריך היה לומר, לשמוע את הקולות, אומר רש"י, רואים את הנשמע, שאי אפשר לראות במקום אחר. כי כתוב גם את הלפידים לא שומעים, אלא רואים בעיניים. וכמו שכתוב אצל הלפידים שרואים, משמע שגם את הקולות רואים. למה? מדוע צריך לראות את הקולות? יש לפרש את זה כך, לפי פירוש אחד שאני חושב שאפשר לפרש את זה כך. כתוב בחובת הלבבות, כאשר אדם חי באמונה ממשית, יראה בלא עין, נשמע בלא אוזן. בא לומר לנו ככה, בעולם הגשמי יש חוקים, חוקי טבע זה בעולם הגשמי. לראות צריך מכשיר כמו עיניים, שזה, יש איזה כמה מיליונים של חלקיקים, עד שאדם יכול לראות טוב, עיניים יש שם 100 מיליון חלקים בעיניים, רצפטורים וכדומה. צריך מכשירים מיוחדים לראות, לשמוע עוד פעם, מכשירים מיוחדים. בעולם הרוחני אין את המגבלות האלה. אנחנו יודעים שהאנשים שמתו ויצאו מהגוף שלהם וראו את המציאות, הם היו עיוורים בעולם הזה, אבל הנשמה שלהם כשיצאה מהגוף, הם ראו את הכל מה שנעשה, איזה שמתו מוות קליני וחזרו וסיפרו מה שהם ראו, למרות שפה בעולם הזה דיברו. בעולם הרוחני אין הגבלה. זה מה שהקדוש רוצה ללמד אותנו במעמד הר סיני, שצריך את כל הכלים הגשמיים, זה בעולם הגשמי, בעולם הרוחני אין גבולות. כשאדם נמצא בעולם הרוחני, שם הוא יכול, זה מדוע, איך משה רבנו למד את כל התורה כולה, איך אפשר ללמוד את כל התורה כולה? לא שייך באופן טבעי, אלא מה? ניתנה לו במתנה ככלה כתוב. זאת אומרת, בעולם הרוחני זה מושגים אחרים לגמרי. יש לנו גם כן דוגמה להסביר את הדברים האלה. ראשית כל, מה שאנחנו רואים אצל הצדיקים, שהטבע אצלם לא קיים, שעשה רב חנינא בן דוסא כל מיני דברים, ושאצלו לא היה הבדל בין דבר טבעי, דבר ניסי. הוא רואה מה מי שמעל השבל ידלק, מעל החומץ ידלק, הוא יכול היה לשים את הרגל שלו בפי נחש, והנחש מת ולא הוא, ולהראות לציבור, לומר להם, אתם רואים, לא הנחש ממית, אלא החטא ממית. אנשים שחיים בעולם הרוחני, אז מושגים שלהם אחרים לגמרי. אנחנו רואים גם כן שהמים עלו לקראת משה רבינו, כשהוא שב לבנות יתרו, שם הוא ידע שזה אדם גדול. אצל רבקה, מה שלי זה רץ, שהטבע כולו משובד לו לאדם הרוחני. אבל יותר מזה אנחנו רואים, שאם יש כלי קיבול, אז הקדושה יכולה להתפשט, להגיע לכל מיני מקומות. וזה תלוי במקבל. למשל, אנחנו רואים ככה בעניין הזה של המהר"ל מסביר את הכתוב בגמרא שבארץ ישראל היה שפע עצום של בהר המלך היה כל כך הרבה אנשים, הוא אומר, מצד הקדוש ברוך הוא הנותן, היה באמת בלתי מוגבל. מה שאנחנו רואים שזה היה פחות, זה בגלל שהמקבל זה מצומצם. וזה יסביר לנו מאמר של גמרא במסכת תמיד. במסכת תמיד כתוב כך, קולות של ירושלים היו נשמעים עד יריחו. בהתחלה הרייבד מנסה להסביר איך זה יכול להיות, קולות של ירושלים יגיעו עד יריחו. הרייבד בסופו של דבר מגיע למסקנה שזה ניסים, שזה לא דבר טבעי. אפשר היה להגיד לכאורה שהערים של ארץ ישראל בנויים בצורה אקוסטית כזאת שמבירים את הקולות עד יריחו. כי אנחנו יכולים לראות בצילומים של החללית דבר מופלא מאוד. הרי ארץ ישראל יצרו אותיות. כשמצלמים את הערים החלליות, אז בצפון של ירושלים זה אפרים, בירושלים בעצם של הוויה, בירושלים עצמה זה שין ד' י'. הערים יוצרים צורה של אותיות. אפשר היה להגיד שזה מבחינה אקוסטית יוצרים מציאות כזאת שמירושלים יכול להגיע ליריחו. בסוף הרייבד אומר לו, זה מעשה ניסים, זה לא סתם, אלא זה מעשה ניסים שזה קורה. ולמה זה קורה? הוא אומר, כי יריחו היה לה קדושה מסוימת כמו ירושלים. למה? כמו ש...
העיסה, מטרימים אותה על ידי הפרשת חלה, והגידולי ארץ ישראל לוקחים מהם תרומה, ככה יריחו הייתה כמעט תרומה של ארץ ישראל, לכן יריחו גם יהושע עשה אותה חרם שלא השתמשו בה. למה? כי שם התחילה קדושת ארץ ישראל. כיוון ששם התחילה קדושת ארץ ישראל, הרי הכיבוש הוא שעשה בסבות נפש של עם ישראל להילחם עבור ארץ ישראל, יצא את הקדושה. ביריחו היה המקום הראשון שכבשו, וכיוון שהמקום הראשון שכבשו שם התחילה קדושת ארץ ישראל, זה אומר זה כמו ראשית הריסותיכם. היינו, שאנחנו יכולים לראות ככה, לא ליד יריחו, לא מקום אחר בארץ ישראל, רק ביריחו עצמו. קדושת ירושלים יכולה להתפשר בכל מקום שיש בית קיבול. סתם מקומות בארץ ישראל אין להם את הכלי קיבול של ירושלים. אבל ביריחו, כיוון ששם התחילה הקדושה, אז יש לה מעלה מעל המקומות האחרים של ארץ ישראל. ולכן הקולות של ירושלים הגיעו עד יריחו, שם מבית המקדש. כל השופר, כל השערים, כל מיני קולות של בית המקדש הגיעו ליריחו. זה בא לומר לנו שמצד הקדושה אין מגבלה, הקדושה יכולה להתפשט בכל מקום שיש כלי קיבול אליה. אם היא לא מתפשטת, זה בגלל חסרון בכלי הקיבול שלהם. ולכן רצה הקדוש ברוך הוא לומר לנו, רואים את הקולות, שאם אדם רוצה ללמוד תורה, איך ילמד את כל התורה כולה? זה כוחו של אדם. הוא לכאורה מוגבל, האדם לא מסוגל לדעת את כל התורה כולה. ואדם חייב להשתדל ללמוד את כל התורה כולה. איך אדם יכול לחשוב שידע את זה? אומרים, במקומות הקדושה אין מגבלות. אשר רבינו קיבל את כל התורה כולה, אנחנו אומרים חז"ל במתנה. בעולם הרוחני זה עולם אחר. לכן רק הקדוש ברוך הוא גם את הקולות במעמד הר סיני, כדי שנפנים ונדע שהמגבלות הן כולן בעולם הטבע. לא בעולם הרוח, לא בעולם הקדושה. עולם הטבע ויש כללים מוגבלים, אבל אם אדם מגיע לעולם רוחני, לעולם חובות הלומות, יראה בלא עין, ישמע בלא אוזן, וזה מה שהקדוש ברוך הוא רצה להראות לנו במעמד הר סיני, שאנחנו שם זכינו להתרומם למדרגה גבוהה מאוד רוחנית, אז זה היה לנו, ושם אנחנו מעל כל הגבולות. הרב יכול